בכיתה א', אבא שלי לקח אותי לשיעור ניסיון בבית ספר כדורסל מכבי חדרה, עבוד. ואני זוכר שהמאמן חיים בדק לי ציפורניים, לכולם בדק ציפורניים, ולא גזרתי, לא גזרתי, אני לא יודעת, אני כבר אז עצמי, והיה לי ציפורניים ארוכות, והוא נזף בי, בכיתי, התחיל האימון, לא הצלחתי להשתחרר מהבכי הזה, ואיפשהו באמצע שלא הצלחתי לעשות צה"ל, יצאתי באמצע השירותים ויצאתי מהבקדור הביתה, גם ליד העולם, ואז הכרזתי, נכנסתי מסיבת עיתונאים, הכרזתי על פרישה, בגדול, אחרי אותו אימון, וזאת למעשה הייתה הפעם הראשונה שהתמודדתי עם כישלון. זאת הפעם הראשונה שזה פגש אותי, שהתמודדתי עם פדיחה, שהתמודדתי עם בושות, שהתמודדתי עם המאמן כעס עליי, שהתמודדתי עם קושי. שמתי לב שכל שחקן מגיב בצורה שונה באותה הסיטואציה. הדבר הזה סיכן אותי, והבנתי שהכל מתנגס למין מידה כזאת שנקראת מנטליות. התחלתי לדבר איתו על העצבים, מה קורה, מה עושים, ותלגע. ואז הוא אמר לי משפט, תקשיב, כשאני מתחמם, מה אני אעשה? יש לי פתיל קצר, זה אני. מה אני אעשה? כשאני מתחמם, אי אפשר לדבר איתי, אני לא שולט בעצמי. ברגע שהוא אמר לי את המשפט הזה, הבנתי שיש בעיה בבסיס. זה הדבר הראשון שצריך לשנות בשביל, שצריך לדבר עליו בכלל בשביל לשנות מנטליות. בסדר? כל עוד אני נשאר פה, אני נשאר באותו מקום. הצעד הראשון לשינוי מנטלי, להבין שזה חייב להשתנות. ברגע שאני מרים את הכפתור לכיוון הצ'יינג' ומצליח לשנות את המשפט הזה, שינוי מנטלי יכול להיות. מנטל בלוק זו תופעה שמונעת לעשות את מה שבאמת רוצים. למה? כשאני מדבר איתכם על מנטל ומוח וכל זה, פתאום הלב בשרשרות. מה הקשר הלב? הלב מייצג את התשוקות שלנו, מה שאנחנו באמת רוצים להשיג, אוקיי? וברגע שהמוח לא מאפשר לנו לעשות את זה, אנחנו מבטלים על רצונות שלנו. זה מה שקורה. בואו נראה מה קורה, אני תופס את המשקולת, זה מאוד קרוב לקצה גבול היכולת. אני מתחיל להרים, מה קורה לי בגוף? אני רואה, שורף לי, בא לי למות. מה רוב האנשים יעשו? הגוף יכול, הראש הוא. בסדר? ופה נכנס החוזק המנטלי. תזכרו טוב טוב את המשפט הזה. הגוף יכול, הראש לא מסוגל להתמודד איתו. זה בעצם הקושי שמופעל עליי. קוראים לו עצלנות בשפה הפשוטה. אם אני מסוגל להילחם בעצלנות הזאת ולא לתת לה לבטל את המנטליות שלי, אני חזק מנטלי. אם אני מבטל, אני חלש מנטלי. בסדר? אז את המנטליות הנכונה צריך למצוא, לשנות את התפוצה, לשנות את המעכבת, לייצר חדשה מקדמת וטובה. אוקיי? ולאחר מכן צריך כל הזמן לממש אותה ולהגשים אותה ולא לתת לקשיים שיפגשו אתכם בדרך, למנוע מכם להיות